מנסים למצוא מקלט הלילה, כבר זמן לידע. מנסים זה רק אני והמכונית, הלילה קל להיות בודד. מנסים למצוא מקלט הלילה, כבר זמן להיות שקט. מדי פעם מדמיין את המואזין באוזן ממלמל. يلا فوت النوم حبيبي فوت النوم اخوي بكره راح يكون منيح. بكره الشمس تشرق والقمر يغيب والعالم جديد من روح. يلا فوت النوم حبيبي فوت النوم اخوي بكره راح يكون منيح. بكره الشمس تشرق والقمر يغيب والعالم جديد من روح. הגעתי בין הראשונים לעופר כחלק מאוטיסן חמפי וככוח רקמה. הופתענו מכמות האנשים ורואים את האהבה קודם כל של הפלוגה שלנו ושל המדינה. ארי גם לי יש חבר הכי טוב שלי נהרג שם. טוב. שכבר נשבע, אני שר. יש מי ששומר את הטוב לידינו, הוא תמיד מחכה. כל מה שהיה פה ישתנה ממחר, אם ננסה רק להאמין בלי לדעת, להרגיש בלי לגעת, לדבר עם העיניים גם כשאין לי יותר מה לומר. שבת שלום, מחלקה 1, כשהגיע צו 8, אי אפשר לשבת בבית. זה היה גיוס של כל המשפחה, לא רק שלי, בראש ובראשונה של המשפחה, שהבינה שאין מה לעשות. זו שעה שכולם נרתמים אליה, ומאז אנחנו פה. זמן עוד יתקן את כל מה שכבר נשבע ונגמר. כל התפילות הניסים בחיינו מתחברים הרגע הזה. כל מה שהיה פה ישתנה ממחר, אם ננסה רק להאמין בלי לדעת, להרגיש. אנטון, למה אתה הכי מתגעגע בבית? לילדה. לילדה, ברור. עיניים גם כשאין לי יותר מה לומר, לשחרר את הרגע, זה טבעי לפחד מהטבע, לחבר. מה שאני חווה כל הזמן זה סופר משמעותי. אנחנו פה כמו איש אחד, אנחנו משהו הזוי, מלא חדשים, מלא אנשים זה לא בהכרח אנשים שאני איתם המון שנים, אבל מרגישים דבק אדיר. ואולי זה רוח גבית גם מהציבור באופן כללי, אבל פה ספציפי בפלוגה, כמו איש אחד. וואי, אני ממש מתגעגע וממש רוצה להגיע הביתה. המלאך לא הגיע, ואין לי אלטרנטיבה לדבר הזה. ושמרו על עצמכם, ושנדע ימים שקטים יותר. קצין פצצה. אתם הכוח שלנו מאחורה, שנותן לנו ודוחף אותנו קדימה. אנחנו מתגעגעים מאוד ומקווים לחזור לשגרה במהירות הכי אפשרית שאפשר, אבל כרגע אנחנו נמצאים בעוד משימה מאוד חשובה שהיא הגנת המולדת שלנו. כל מה שהיה פה ישתנה ממחר. משפחות יקרות, נשים, הורים יקרים, כל המעגלים שעוטפים ותומכים את הפלוגה. אנחנו כבר חודש כאן, בעצם לפני חודש עזבנו כמו כל עם ישראל, כי רם ביום בהיר החיים שלנו השתנו והגענו לכאן לגזרה. ומאז בחודש האחרון אנחנו עושים ימים כלילות, עושים הכי טוב שאפשר כדי להבטיח את הביטחון של התושבים כאן וכדי לסייע למדינת ישראל לנצח במלחמה הזאת.
יש לנו פלוגה מדהימה, ומאחורי פלוגה מדהימה עומדים משפחות מדהימות. אז תודה לכם, זה כל כך לא מובן מאליו, אנחנו מעריכים ומוקירים. נמשיך לעשות את הכי טוב שלנו וננצח. חבר'ה, זה חיים דוד, זה שמיים צפון, דרום, מזרח מערב, רוקד על זה, אני רוקד על זה, תאורה עליי, תאורה עליי. המסיבה הכי רעה שהייתה לי בחיים. שלום לכם חיילים אמיצים שלי, נמצאים איתנו כאן אלכס, את אלכס. גורדיאנקו שלנו מתחתן בשבוע הבא. מזל טוב, אנחנו כולנו מאוד מתרגשים. תודה. משהו נשבר בי, לא זכרתי להגיד לאמא. עופר חובש בכוח. ואתם שגיב ואיתן ואלכס. אני רוצה ליפול עליי, רציתי רק פלורס, ספר לנו בבקשה, כשאתה קם בבוקר ואתה פותח את העיניים, עם איזו הרגשה אתה קם? חברה שלי, קלרה, תקיירו מוצ'ו, ואנחנו ננצח. עם ישראל חי. אם את לא רואה אותי אז ביי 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 ביי. המסיבה הכי רעה שהייתה לי בחיים. המסיבה הכי רעה שהייתה לי. אם היה עכשיו מגיע פלוגה של אמריקאים ואומרים לנו, לכו הביתה, אנחנו נתפוס פה את הקו, הייתם הולכים? מה עדיף להיות? איתך בלחמה ולא עם אשתי וחברות שלה בקפה רימון. אם היית חייב לחלק את הכוח לחלק דובדבן, חלק קצפת, מי היה הקצפת ומי היה דובדבן? אנחנו הקצפת וססון הדובדבן. באמת מרגיש שיש פה התעצמות של כל האהבה, של כל עם ישראל. לא משנה מאיפה הם, מכל הארץ, אני מרגיש ממש את כל האהבה הזו, וזה באמת, זה משהו שלא חוויתי עד עכשיו. ספר לנו איתן, כשאתה קם בבוקר, פותח את העיניים, מריח את הריח של הגרביים של החבר, מה עובר בך? איזו תחושה? הגרביים זה משהו קל בשבילי, אני קם פה להגנה על היישוב, על המדינה שלנו, כמובן בשביל זה באנו. הגרביים זה כלום ליד ההגנה של מה שאנחנו יכולים לעשות ביישוב. ביי